c'est là ma Facebook. אז יש שאלות 5 ו-6. וכתב 1, נתונות נקודות בפיזור אחיד. i חלקי n, n ועוד 1 נקודות, 0 עד n. בפונקציה e במינוס x, בונים קירוב ליניארי למקוטעין שמתלכד בנקודות. מצאו חסם לשגיאה. עבור h שווה 1 חלקי n. ולהביע אותה בעזרת h או בעזרת n, זה אותו דבר. חשבו כמה מדידות צריך לבצע. אוקיי, אז בואו נתחיל. אז קודם כל, מה זה קירוב ליניארי למקוטעין? זה אומר שאני לוקחת פונקציה כלשהי, ואני מחליטה על כמה נקודות דגימה, מחלקת את הקטע, ואני עושה בין כל שתי נקודות דגימה קרובות, אני עושה קירוב קטן ליניארי. במקרה שלנו, אם למשל לקחתי 1, 2, 3, 4, 5, 6, זה יהיה הקירוב שלי. אז מבחינת השגיאה, בתוך כל קטע, השגיאה היא שגיאה של קירוב ליניארי באותו הקטע. זאת אומרת, אז בתוך כל קטע, אז מה זה קטע? זה x0, x1, x2, אז בתוך כל קטע, xi, xi ועוד 1, נקבל שגיאה של קירוב ליניארי. אז מה זה קירוב ליניארי קטן? ובסך הכל שואלים מה השגיאה המקסימלית. אז השגיאה המקסימלית זה לקחת את ה... למצוא את ה... מתי קירוב ליניארי בקטע קטן מקבל את השגיאה הכי גדולה. אז בתוך כל קטע השגיאה תהיה EX שווה. אז יש לי נגזרת שנייה, כי עשיתי קירוב ליניארי שזה מדרגה ראשונה, אז נגזרת שנייה באיזושהי נקודה בקטע הרלוונטי, אבל שוב, אני לא יודעת אם אני רוצה לחשב לכל הקטעים, אז C באופן כללי בקטע הדגימה שלי, לחלק ל-2 עצרת, בסדר? ושוב, אם אני רוצה מקסימום, זה המקסימום של הערך הזה, בערך מוחלט וכו', כפול, כרגיל, המכפלה של ה-X מינוס XI, x מינוס xi ועוד 1. זה החסם על השגיאה. אז במקרה של התרגיל שלנו אומרים לנו שהנקודות הן 1 חלקי n. זאת אומרת x0 זה, בואו ניקח דוגמה, אני בין 0 ל-1, אז יהיה לי h, 2h, 3h, 4h, ונניח 5h, ו-h זה 1 חלקי n, אז יהיה לי 0, 1 חלקי n, 2 חלקי n, 3 חלקי n, 4 חלקי n ו-5 חלקי n. חילקתי ל-5, אז n הוא 5. 0, חמישית, 2 חמישיות, 3 חמישיות, 4 חמישיות ו-5 חמישיות. זה ה-h'ים שלי, זה הנקודות דגימה, h, 2, h, 3, h, עם n שווה 5, אם n שווה 5, h שווה 5, ואלה הם 1, 2, 3, 4, 5, 6, נקודות הדגימה. עכשיו מה אני רוצה לדעת? אז במקרה שלנו הפונקציה היא, בוא נכתוב רגע מה, איך זה נראה עבור המקרה שלנו. אז c איפשהו, אני לא יודעת באיזה קטע אני אקבל את השגיאה הכי גדולה, אז c היא נקודה בקטע הדגימה. במקרה שלנו קטע הדגימה הוא 0,1. אז c היא איזושהי נקודה בקטע 0,1, ואני רוצה למקסם, אני רוצה את המקסימום של הנגזרת השנייה של f בנקודה c, אבל אנחנו כבר יודעים fx זה e במינוס x, אז הנגזרות שלה זה או e במינוס x או מינוס e במינוס x, אבל אם אנחנו לוקחים מקסימום על על הערכים המוחלטים, אז הערך המוחלט של הנגזרת יהיה תמיד e במינוס x, במקרה שלנו e במינוס c, אז יהיה לנו מקסימום e במינוס c בערך מוחלט לחלק ל-2 עצרת, n ועוד 1 עצרת, כי אנחנו עשינו קירוב ליניארי קטן בין כל שתי נקודות, אז בין כל שתי נקודות השגיאה תהיה מקסימום e במינוס c לחלק ל-2 עצרת כפול x מינוס ih, x מינוס i ועוד 1 h. אוקיי, אז הרעיון הוא פשוט לחשוב שעשיתי קירוב ליניארי קטן בין שתי נקודות, אבל הנקודות האלה יכולות להיות כל שתי נקודות דגימה בקטע שלי.
אוקיי. אז בואו נתחיל מהחלק הקל. מה זה E במינוס C? איזה C אני צריכה לקחת? אז תימו לב ש-E במינוס C זה כן אומר שהמינוס בצד לא משנה, אבל E במינוס C זה 1 חלקי E בחזקת C. אז בקטע 0-1, מה ימקסם לי את זה? C שווה 0, נכון? אם C שווה 1, יהיה לי 1 חלקי E. אם C שווה 0, יהיה לי 1. אז המקסימום הזה, E קטן שווה מהמקסימום הזה, ששווה, אז במקום כל זה אני לוקחת 1, ואני מקבלת לכן x, אחד אני פשוט לא כותבת אותו, x מינוס i h, x מינוס i ועוד 1 h חלקי 2. מה נצחה עכשיו? לדעת, נפרש שחור, אז מה מעניין אותי אם ככה? מה המקסימום? לא רשמתי, אבל גם פה שמים מקסימום. אני צריכה לדעת מה המקסימום של הערך הזה. אוקיי, זו פונקציה ריבועית. כדי למצוא מקסימום אני גוזרת משוואה לאפס, אז בואו נעשה את זה רגע. מהו המקסימום? במקרה שלנו זה גם יכול להיות מינימום, כי אני לוקחת את השגיאה בערך מוחלט. מהו המקסימום? עכשיו שימו לב שזה מקסימום בקטע סגור, אז צריך לקחת גם את הקצוות. אבל הקצוות של הקטע זה xi, כבר אמרנו ih, אז הקצוות של הקטע זה ih ו-i ועוד 1h. אם אני לוקחת את הפונקציה x מינוס ih, x מינוס i ועוד 1h, אם אני מציבה בפונקציה הזאת את הקצה השמאלי, ih, אני מקבלת 0 כי הסוגריים השמאליים מתאפסים. אם אני מציבה את הקצה הימני, אני מקבלת 0 כי הסוגריים הימניים מתאפסים. בכל מקרה, נקודות הקצה, יאפסו את הביטוי הזה שאנחנו רוצים למקסם. יאפסו את הביטוי הזה. לכן הן לא יהיו מקסימום, אז מה נשאר לי? נשאר לי רק המקסימום המקומי, או מינימום מקומי, כי אנחנו בערך מוחלט. אז אנחנו כן מחפשים במקרה הזה קיצון מקומי. לא כי זה בעיית קיצון מקומי, זה בעיית קיצון מוחלט, אבל בדקנו הרגע את הקצוות וראינו שהפונקציה מתאפסת בקצוות. הפונקציה של הפרש השורשים. אז מחפשים קיצון מקומי, ולא אכפת לי אם זה מינימום או מקסימום, כי אני לוקחת את הסיפור בערך מוחלט. עכשיו, לא נשאר לי הרבה זמן, אז בואו רגע, תגזירה, אני אעשה פאוס, ואחר כך אני אמשיך. אוקיי, אז אנחנו מחפשים קיצון מקומי של הפונקציה הזו, gx. עשיתי פתיחת סוגריים, זה x בריבוע מינוס 2 ועוד 1 h, מינוס 2i ועוד 1 h, כן, כי לוקחים, אני קצת להסביר את זה, יש לי פה i h כפול x, ואחר כך יש לי i ועוד 1 h כפול x, כן, שאני עושה זה כפול זה, וזה כפול זה, שניהם במינוס. אז יש לי i h ועוד i h, ועוד פעם אחת h, אז זה שני i ועוד 1 כפול h, ויש לי את זה כפול זה, בפלוס, שזה i, i ועוד 1, h בריבוע. זה הפונקציה אחרי שגוזרים אותה, מקבלים 2x מינוס 2i ועוד 1, h, משווים ל-0, מעבירים אגפים, זאת הנקודה. אגב, זאת באמת נקודת המינימום של הפרבולה, כן, זה פרבולה. הפונקציה הזאת היא משוואה ריבועית, לכן הצורה שלה היא פרבולה, ואכן המקסימום מבחינת הערך המוחלט מתקבל בקודקוד של הפרבולה. אוקיי, אבל אנחנו רוצים, הרי השגיאה שלנו זה הנגזרת ב-C לחלק ל-2 עצרת כפול הביטוי הזה. אנחנו רוצים לדעת מתי הביטוי עצמו, לא ה-X שבו הביטוי מקסימלי, אלא מהו הביטוי המקסימלי, מה הערך המקסימלי שהביטוי הזה מקבל. אז צריך להציב את נקודת המקסימום. שוב, זה מקסימום כי אנחנו לוקחים את הערך המוחלט של זה. אז אם אני מציבה, אני מקבלת 2i ועוד 1, h חלקי 2, זה ה-x, פחות ih, אז שוב, מה יהיה לי פה? יהיה לי 2ih חלקי 2, שזה ih, ih פחות ih הולך להצטמצם. אז אני אשאר עם h חלקי 2, ופה יהיה לי 2ih חלקי 2, שזה שוב ih, ועוד h חלקי 2, פחות ih, פחות h חלקי 2. פחות h, יהיה לי h חלקי 2 פחות h, שזה מינוס h חלקי 2. אז יהיה לי h חלקי 2 כפול מינוס h חלקי 2, שזה מינוס h בריבוע חלקי 4. זה הערך המקסימלי שהביטוי הזה מקבל. ועכשיו יש לנו את השגיאה רק במונחים של h, שזה כבר רק במונחים של n, אבל גם נגמר לנו הזמן תוך כדי, אז אני אמשיך את התרגיל הזה בסרטון הבא.